שלום לכולם. אני איתי וכאן איתי נמצא דוד. אנחנו היום עושים לכם סרטון על תותחים מ-TNT. ודרך אגב זה בסרבר שלנו. כן, עכשיו יש לנו סרבר חדש. ואנחנו מעכשיו נצלם את הסרטונים בו. זה סרבר שמוקדש במיוחד לסרטונים שלנו בערוץ. סרבר נפרד לגמרי. היום נעשה לכם סרטון על תותחים, תותחי TNT. היום נראה לכם שלושה תותחים שהם הכי פשוטים להכנה. והם הכי יעילים. כן. ואם אתם רואים כאן לאיפה שאני מסתכל, אפשר לראות פה את הפשלה הגדולה שלנו. ניסינו לצלם, ואחרי שצילמנו כבר סרטון שלם, ראינו שלא שומעים כלום. אז עכשיו אנחנו מצלמים סרטון חדש, ואנחנו מקווים שהפעם הוא יעבוד טוב. שני כפתורים, כן. שתראה, וזה התפוצץ. הנה, פיצוץ רגיל של TNT, ופשוט זה אף. עכשיו יש את התותח השני, שהוא בדיוק כמו זה, רק שבמקום ללחוץ על שני כפתורים, לוחצים פשוט על אחד. לא נורא. אנחנו הכי ממליצים עליו, הוא הכי יעיל, הכי טוב, הכי רחוק. לתותח הזה גילינו שיש לו שני דברים, שני שיטות שהעירייה נעה. אחד, זה עם בלוק פה. אם יש פה בלוק, זה מה שקורה. זה מה שקורה, כן. אתם רואים שהטינטי פועל? ו... רק באופן שטוח כזה. הוא אף, כן. עכשיו אם אנחנו נשים סולם במקום הבלוק, מה שיקרה, אם אנחנו שמים פה סולם במקום הבלוק האחרון, מה שיקרה זה דבר כזה. זה יעשה שהטינטי יעוף גבוה. אם תראו, אם תסתכלו טוב. אבל אתם לא תראו את הפיצוץ שלו. אני אנסה לי, הנה. גבוה ורחוק. והתפוצץ באוויר. אז אם אתם נגיד רוצים לפוצץ משהו גבוה שיש לכם איזה קיר גדול, נגיד זה גדול. ואם נגיד אתם רוצים לעשות זיקוקים זה גם טוב. כן, אבל לזיקוקים יש דבר אחר. כן. מה גם ב-Minecraft 1.46 יש זיקוקים אוטומטית ב-Minecraft. מי צריך לעשות זיקוקים? כן, ולסיום נראה לכם מה קורה. רגע, לפני סיום, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להראות לכם מה קורה אם שמים TNT על הבלוק מים הראשון, איפה ששפכתם את המים. כן, זה מה שרציתי לעשות. כן, זה מה שיקרה. נראה לי חבל לי לעשות את זה בתותח הקטן. נעשה את זה בתותח הקטן. אם אתם שמים בטעות, נגיד במקום פה, כאן, וזה לא משפיע על זה משום מה. מאוד מוזר. ועכשיו נראה לכם בגדול, אם אתם לוחצים פה, נשים את זה פה, בטעות. ואז לוחצים על הכפתור. ה-TNT אף רגיל לגמרי, הוא אף יפה, אבל התותח מתפוצץ ביחד איתו. כן, עכשיו לסיום הסרטון אני הכנתי פה מגדל TNT שעכשיו אני אהיה על הראש שלו ודוד יפעיל אותו. תראו מה קורה אם משגרים TNT כשאתה עומד למעלה. זהו, שזה לא יעבוד טוב כי ה... למה? כי
לא, לא, זה עובד טוב, ניסיתי את זה. TNT ביחד לא ירדו. ניסיתי את זה. ניסיתי את זה? כן. יופי. תנסה את זה ותראה. פשוט לשים תחפור אחד ולשים לפיד במקום. לפיד רדסטון. מה זאת אומרת לחפור אחד? לא לעשות עם... לא, לא. פשוט תחפור אבן יסוד אחד ותהפוך אותה ללפיד רדסטון. אוקיי. 3, 4, ו... זה מתחיל להתפוצץ ו... בום! עפתי. זה יפה דווקא. ובפנים אין פה כלום, כי זה אבן יסוד, ואבן יסוד עמידה בפיצוצים. בגלל זה כשאתם מפוצצים זה לא שובר לכם פה את האבן יסוד למטה. הנה תראו, אני אפוצץ פה TNT ואתם תראו שלא קורה לו כלום. כן, על הרצפה, שרצפה מאבן יסוד לא קורה כלום. שום דבר. זה קרה. כן, זה רק פוצץ את האדמה, כי האדמה זה... טוב. כן, שכחנו להגיד לכם, העיקרון שעליו פועלים התותחים זה שאם שמים, נגיד, TNT. TNT, הוא פועל. ואז שמים לו מים, או ההפך, אז הוא יעשה רק הדיף. הוא יכול להעיף דברים, אבל הוא לא יעשה נזק בכלל. אז בגלל זה, אם אתם שמים TNT על המקור של המים, אז זה פשוט יתפוצץ. כי זה מייבש לכם את המים. במצב הישרדות, אל תשכחו. אנחנו נעשה אותו גם ביחד עם קורן, פשוט הוא לא יכול לעשות איתנו את הסרטון היום. טוב, אנחנו גם נעשה את הסרטון ההוא בסרבר, אנחנו נעשה אותו ביחד. מעכשיו אנחנו עושים את כל הסרטונים בסרבר, אלא אם יש איזה מקרה שהסרבר לא יכול לעבוד בו. או שמישהו מצלם סרטון לבד, שזה לא קורה הרבה. כן. אז אנחנו מזמינים אתכם לצפות בשאר הסרטונים שלנו אם לא צפיתם, ונתראה בסרטון הבא. סאבסקרייב, לייק ו... כן, נתראה בסרטון הבא. ביי!